היי לכולם, אהוד, רבית, מור, הדר, מיקה. אני דיברתי איתך מור לפני שבוע, שבועיים, ואת רצית לראות את המרפסת. אז היום אנחנו נראה לך מה יש לנו במרפסת ולמה היא משמשת. יאללה, בואו. אז כמו שאפשר לראות, יש לנו כאן אדניות למעלה, אדניות למטה. יש לנו כאן כל מיני צמחי תבלין וחסה וכרות. ותסתכלו על הפלפל החריף שיש לנו כאן. איזה גודל, והנה עוד אחד. עוד מעט אפשר יהיה להשתמש. יש לנו המון ירקות. כאן יש לנו כל מיני פרחים, ננה, ומרווה ופרחים ולוערי וכל מיני צמחים לתה. וגם פה זה נמשך, כל השיבה ואורגנו ורוזמרין ומנטה, בצלים יש לנו כאן. בקיצור, הרבה דברים שאנחנו משתמשים במאכלים ובתה, אז אנחנו מגדלים אותם כאן. כאן זה שולחן שאנחנו יושבים לאכול, כשמזג האוויר נעים כמובן. יש פה כמובן גם ספסלי ישיבה שאפשר לשבת. וזהו, לפעמים אנחנו מוסיפים עוד שולחן כשיש צורך, ועוד כיסאות. יש לנו כאן טלוויזיה שכרגע היא מכוסה. וכאן עדי בנה מין צימר כזה, שלמטה, למטה יש מחסן, למעלה יש צימר עם טלוויזיה, טלפון, המקלחת, שירותים, מאוד נחמד כשיש אורחים, וזה פתרון מצוין. וזהו בעיקרון, אנחנו כאן בדרך כלל זוז דידי. בדרך כלל ביום שבת הילדים ברק, נדב, מתן ודנה באים הנה, אז הם רוצים פיקניק. ומה זה פיקניק? הם יושבים פה ואני מביאה להם צלחות של פירות, וככה הם אומרים שזה פיקניק ויושבים לאכול. ומשחקים גם בלגו. ואנחנו היינו מאוד מאוד רוצים שגם אתם תהיו כאן, שתאכלו יחד, תשחקו יחד. וזהו, ומאוד מאוד מתגעגעת לראות אתכם. ביי.